שלום לכם צופי ערוץ כנסת, אנחנו ביניר מתווח ואיתי נמצא היום מספר שלוש ברשימת עוצמה יהודית, יצחק וסרלאוף, שלום לך. שלום וברכה. אז אתה ברשימה, לא כולם מכירים אותך. לפניך איתמר בן גביר, אחר כך הדוקטור אדוה ביטון, אתה מספר שלוש ברשימה, וזה לאחר uh, שנפסלו uh, בנצי <laughs> גופשטיין וברוך מרזל. תכף נדבר עליהם, אבל בואו נכיר אותך. מי על זה? יצחק וסרלאוף, ספר לנו עליך. אני לך. יצחק וסרלאוף, בן 27, תושב דרום תל אביב, אה, לוחם למען המאבק למען תושבי דרום תל אביב. אה, למדתי בישיבת עוז ואמונה, ישיבתו של הקדוש הרב אחייה דטינגר שנרצח לפני פחות מחצי שנה ומאז, אותו, אותו זמן, הצטרפתי לפוליטיקה, למפלגת עוצמה יהודית זה בעצם, אני כבר שייך למפלגה הזאת הרבה קודם, לא הרבה יודעים את זה אבל לקחתי קצת זמן לשבת ללמוד, ללמוד תורה בישיבה וחזרתי. למה עוצמה יהודית דווקא? עוצמה יהודית, החיבור שלי עם עוצמה יהודית התחיל הרבה קודם לכן Um, כשהייתי uh, בן עשרים, אז הייתי במפלגת האיחוד הלאומי, מפלגת התקומה, התקווה, ארץ ישראל שלנו בזמנו, והתפקיד שלי היה, הייתי uh, בהנהגה הצעירה של האיחוד הלאומי, והתפקיד שלי היה, זה לתווך בין חברי הכנסת השונים, בתוך המפלגה, ואז התוודעתי לדוקטור מיכאל בן ארי, uh, נשוויתי מקסמו, התחברתי אליו, התיידדנו, פעלתי איתו רבות, ומאז אני הולך איתם. לפני כשבועיים בוועדת הבחירות המרכזית לכנסת העשרים ושתיים, הרשימה כולה, גם הרשימה כולה וגם האנשים המתמודדים בתוך הרשימה, מקבלים את אישור הוועדה להתמודד בכנסת העשרים ושתיים, לקראת הכנסת העשרים ושתיים, ובשבוע שעבר למעשה בית המשפט העליון פוסל שניים, את בנצי גופשטיין ואת ברוך מרזל כאמור, ומתיר ליתר הרשימה כן לרוץ. איך אתם רואים את הפסילות הללו? לצערי, קודם כל אנחנו לא מופתעים, אנחנו לא מופתעים, בג"ץ כבר פסל לנו את דוקטור מיכאל בן ארי ואישר, הכשיר את uh, האנשים שמעללים שהידים ולא מגנים רצח של חיילי צה"ל, אישר אותם להתמודדות לכנסת ובניגוד לזה את uh, בנצי גופשטיין שמציל בנות יהודיות מכפרים, שפועל כל כך למען, למען uh, המאבק בהתבוללות ואת uh, ברוך מרזל שמי שיגיע לחברון יראה uh, בשבת עשרות חיילים סביב השולחן שלו, בשולחן שבת וכמה שהוא דואג להם, וכמה שאכפת לו מהם, ודווקא אותם, את הצדיקים האלה, פוסלים. הדבר הזה, קודם כל, אה, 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 צריך אה, למחות עליו. אה, אני חושב שהציבור אה, אה, כאן זועם על הדבר הזה. ו... כן, אבל אתה מדבר על צדיקים, אבל הם נפסלו כי הם הסיתו לגזענות, לאלימות. זו הסיבה שהם נפסלו, לא כי הם עשו משהו אה, טוב. טוב, קודם כל, האנשים אה, האלה, אנשים טובים, אנשים צדיקים ואוהבי עם ישראל. והם יהודים טובים, ומה שבג"ץ פסק בצד המשפטי בצורה קרה, בלי, בלי להקשיב לצדדים, בצורה עניינית, הוא פסק את <אז> זה, אני לא שופט בג"ץ. ואנחנו בכל זאת ממשיכים, זה לא סותר, אנחנו ממשיכים בכל הכוח. אנחנו דווקא עכשיו, בזכות בג"ץ, האהדה שלנו עלתה, הציבור זועם, הציבור כועס, והציבור רוצה לראות את עוצמה יהודית בכנסת. תראה, אתה אמרת ש... בג"ץ עושה איפה ואיפה, אם תרצה, ככה בין uh, עוצמה יהודית למפלגה הערבית, לאלו שמעללים את השהידים, אבל למעשה uh, אתם עתרתם נגד הרשימה המשותפת, אבל לא עתרתם נגד חברת הכנסת uh, uh, יזבק. חברת הכנסת היבה יזבק, שבשופטים עצמם, השופטת uh, חיות, נשיאת בית המשפט העליון, אמרה שאם אולי הייתם עותרים נגדה ספציפית, אולי הייתה פוסלת. הרי... עתרו נגדכם, נגד הרשימה כולה, ועתרו נגד ברוך מרזל ובנצי גופשטיין ואיתמר בן גביר בנפרד. אז אולי עשיתם טעות שלא עתרתם נגד חברת הכנסת היזבק בנפרד? יכול להיות, יכול להיות. אני לא יודע מה אה, השופטים של בג"ץ יכולים לספר לנו למפרע זה, אנחנו יודעים את הדעות שלנו, אנחנו יודעים מאיפה הם מגיעים, אנחנו יודעים מה הם חושבים. וד... ודאי שהם לא מצביעים לנו, ולמפלגות ימין ככה זה נראה. לפחות רובם המוחלט, אולי יש שם איזה שופט אחד שחושב אחרת, אבל אנחנו עתרנו כנגד הרשימה כולה, כי בעינינו הרשימה הזאת אין לה בכלל מקום בכנסת. אם השופטים חושבים שהרשימה הזאת ראויה לכנסת, אז הם יחשבו גם שחברת הכנסת יסבק יכולה להשתתף, זאת הייתה נקודת ההנחה שלנו, ואני מקווה שלעתיד לבוא אנחנו נקבל בשורות אחרות מבג"ץ ופסיקה יותר הוגנת ומוצדקת. בשבוע שעבר בליכוד יצרו לחצים כבדים נגדכם בעוצמה יהודית ונגד זהות של משה פייגלין לפרוש מהתמודדות בבחירות. פייגלין, הלחצים כנראה עבדו עליו, כנראה הוא קיבל דברים שנראים לו לנכון שבשבילם הוא יכול להחליט לפרוש. אתם לעומת זאת אומרים, אנחנו לא פורשים. טוב, תראה, קודם כל ראש הממשלה התחיל להבין שזה לא יעזור אם הוא ייתן לנו תפקידים ודברים כאלה. א', אנחנו גם לא ניקח את זה, כי אנחנו, אנחנו אנשים של עקרונות וג'ובים ודברים כאלה, זה לא הדבר שמשחק אצלנו. אנחנו באים לשנות, באים לעשות מהפכה, באים להשפיע, באים לדפוק על השולחן ולעשות דברים שאנשים אחרים לא עושים. לא מפלגת ימינה ולא, אה, מפלגת, ולא מפלגת הליכוד. עכשיו, ראש הממשלה אה, מבין במספרים. הוא יודע שכדי שתהיה לו ממשלת ימין, הוא צריך את עוצמה יהודית בכנסת. יש לו שני אפשרויות. או לנסות למחוק אותנו, וזה יותר קשה לקחת שלושה מנדטים ולנסות אה, להוריד אותם מההצבעה של עוצמה יהודית, דבר שזה כמעט בלתי אפשרי. הוא מתחיל להבין את זה, ולכן הוא לא מציע לנו שום דבר. אז אתה אומר, תתחיל לתמוך, לתמוך בנו דבר. שנעבור תכני, את אחוז החסימה? תתחיל לתמוך בנו. יש לנו עכשיו זהות פרשה. אנחנו מאמינים שלפחות מנדט אחד... אני לא רוצה להיכנס למספרים, אבל אני מעריך שלפחות מנדט אחד יעבור מזהות אלינו. בסופו של דבר, המצביעים של זהות זה אנשי בשורה, זה אנשים שמחכים למשהו אה, חדש. זה לא אנשים שילכו לליכוד ולא אנשים שילכו לעסקנות הישנה של, ה, של ימינה, אלה אנשים פוטנציאליים מאוד, ואנחנו נעבוד עליהם חזק, אה, אה, להביא אותם אלינו למחנה שלנו ולהגיד להם חבר'ה, יש לכם בית, אנחנו הכתובת בשבילכם, אנחנו הבית שלכם, תצטרפו אלינו יחד עבור את אחוז החסימה. והליכוד, אה, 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 אני מאמין שבקרוב... הם יתחילו גם אה, להבין את המצב אה, הזה ויתמכו בנו. יצחק, ובמידה בשבוע האחרון, לקראת הבחירות, אתם תראו שאתם לא עוברים את אחוז החסימה לפי הסקרים, כמו שעכשיו אתם לא עוברים. ונתניהו לא יתמוך ולא יעודד הצבעה אליכם כדי שתעברו את אחוז החסימה ושתיכנסו, כמו במצב הזה שאתה מתאר. לא כדאי לפרוש ושאיתמר בן גביר יקבל תפקיד כלשהו בממשלה העתידית של נתניהו? אמרת נתניאל? פה כמה דברים. אמרת פה. צריך לדעת קודם כל שהסקרים זה לא כל כך משקף. אנחנו תקדימית. לא היה דבר כזה במדינת ישראל שהיה בחירות חוזרות, ואני מזכיר לך שזה בחירות פעם שלישית בשנה האחרונה. כן, היה את הבחירות המוניציפלית, אחר כך בחירות לכנסת, ועכשיו בחירות חוזרות. מדברים על אחוזי הצבעה מאוד מאוד נמוכים, ומי שילך להצביע זה אנשים מגוש ימין, זה אנשים אידיאולוגיים מהימין שמתכוונים להשפיע. ואנשים אחרים יותר אדישים. כן, שזה יכול להיות אה, חלק אה, גדול מאנשי מדינת ישראל, לצערי, לא מתכוון להגיע לקלפי. לכן יש לזה משקל מאוד מאוד גדול אה, כלפי אחוז החסימה, וגם יש לזה משקל מאוד גדול אה, כלפי הימין כולו וכלפי אה, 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 סוגיית אחוז החסימה. שוב, אז אם אתם לא עוברים את אחוז החסימה אז אומר, לפי הסקרים, אז, אז לא אני, כדאי אז שבן בר ייכנס לממשלה? הסקרים, כאמור, לא משקפים. אנחנו קודם כל מאמינים שהסקרים בעזרת השם יעבירו אותנו את אחוז החסימה, וזה נראה בקרוב, אבל הסקרים לא משקפים. אני אזכיר לך שבבחירות הקודמות הסקרים של השבוע האחרון הראו שליברמן של... כן, לא עובר את אחוז החסימה, וכחלון לא, לא עוברים את אחוז החסימה, ליברמן קיבל חמישה מנדטים, וכחלון לא קיבל ארבעה מנדטים, ו... ימינה שקיבלה, הימין החדש, הימין החדש, שקיבלו שישה מנדטים, לא עברו את אחוז החסימה. כלומר, יש פה איזה אה, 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 מדד מסוים שאתה יכול להבין שיש פה אה, כמה אלמנטים. זה לא, הסקרים זה, אה, אה, זה לא סוף פסוק, זה לא סוף פסוק. אנחנו מאמינים גם שעם הזמן אנחנו נעבור בסקרים, וגם אם לא, צריך לדעת, יש לנו אה, פלח מאוד מאוד גדול של מצביעים, יש לנו בייס מה שנקרא, והבייס הזה, הזה הולך להגיע לקלפיות. והבייסאד הולך לגדול בקרוב. אז אתם למעשה אומרים, הכל או כלום. אנחנו או שעוברים את אחוז החסימה, או שאנחנו נבזבז את הקולות לימין. <תקפק> לא, זה לא מה שאני אומר. אני אומר, הסיפור של אחוז החסימה, הסיפור של עוצמה יהודית זה לא סיפור של עוצמה יהודית, זה סיפור של ממשלת ימין. אם אנחנו עוברים את אחוז, את אחוז החסימה, יש ממשלת ימין. אם אנחנו לא עוברים את אחוז החסימה, אין ממשלת ימין. מה שצריך לעשות, זה כל מפלגות הימין צריכות להבין את זה, להבין שאם הם רוצים שתהיה ממשלת ימין, הם חייבים לעזור לעוצמה יהודית לעבור את אחוז החסימה, וודאי שלא לתקוף אותנו אה, אה, ולראות בת מפלגות הימין, לא לתקוף. בואו נאחד כוחות ביחד, יש לנו משימה חשובה, צריכים לעבור תחום חסימה, ואנחנו אמורים לעשות את זה יחדיו. לסיום, יצחק, מה אתה אומר על הלגיטימיזציה הזאת שעשו לעוצמה יהודית? עד לא מזמן, לפני שתיים, שלוש מערכות בחירות, עוצמה יהודית הייתה לא לגיטימית בחברה, בואו נגיד לזה, במיינסטרים. ופתאום אנחנו רואים את עוצמה יהודית יותר ויותר משפיעה בציונות הדתית, משפיעה בכלל. כמו שאתה אומר, בלי עוצמה יהודית יכול להיות שנתניהו לא תהיה ממשלה ימנית. מה אתה אומר על זה? אני חושב שקרה משהו באמת במערכת הבחירות האחרונה. הציבור התחיל להבין שהקול שלנו קול הגיוני. הכל צלול, הכל ברור, אנחנו לא אומרים דברים קיצוניים, אנחנו אומרים דברים שרוב הציבור בעם ישראל מסכים עליו. עונש מוות למחבלים, תעשה סקר, רוב הציבור בישראל תומך בעונש מוות למחבלים כדי ליצור הרתעה. אנחנו מדברים דברים שהציבור חושב, אבל מה ההבדל בינינו? אנחנו מתכוונים לעשות בעוד מפלגות אחרות מעדיפות. Uh, uh, להישאר רק בדיבורים. טוב, יצחק uh, וסרלאוף uh, מספר שלוש בעוצמה יהודית. אם עוצמה יהודית uh, עוברת את אחוז החסימה, אתה חבר כנסת. אם לא, אז uh, אתה לא תהיה חבר כנסת. עוצמה ש... יהודית תעבור, ובגדול, ואנחנו עובדים חזק בשביל זה. Uh, תודה רבה. תודה לך, ותודה לכם הצופים. אנחנו נהיה כאן בעוד פרקים של יום התווח uh, בהמשך.